סוש! היי, מה נשמע? קבום. בוינגל. לפני כל החפירות שאנחנו הולכים לחפור לכם, אני אהוד גירון וזה עומר רבינו. היי, אתה רוצה? אני אהוד גאון ואתה עומר רבינו חמוד. תלמד ותגדל. אופסוש! הוא טעה. אוקיי, בקיצור. אנחנו עכשיו מתחילים חפירות. אנחנו פתחנו ערוץ שנקרא The player. The Player. בעברית תקנית, השחקנים. נכון, נשמע הרבה יותר גרוע. נכון. הוא הטיפש הזה, שם את זה בגוגל תרגום, כאילו, מי שם בגוגל תרגום? אני לא יודע לכתוב, סורי. עכשיו, אנחנו נשחק בכמה משחקים ביחד, כאילו כל כזה שאנחנו לא יודעים לשחק בהם, ואנחנו נשפיל את עצמנו, ואתם בבית תסתכלו עלינו בוכים, ותצחקו. טוב, רגע. המון צפיות. עומר, אל תבכי. הכל בסדר. אנחנו נתקדם ונשתפר. אוקיי. המשחק הראשון שאנחנו הולכים לשחק בו הוא מורטל קומבט אקס. מורטל קומבט אקס, חברים. מורטל קומבט אקס. מלא רציחות, שבירת עצמות, איברים עפים, פייטליטי. עכשיו, המשחק השני שאנחנו הולכים לשחק בו הוא ליג אוף לג'נד. או לול. עכשיו, המשחק השלישי שאנחנו הולכים לשחק בו, הוא Five Nights at Freddy's. נכון זה היה מטריד כמו טופגיק כמו האישה הזאת, כאילו אני הגבר ועומר הוא האישה, כאילו. אוקיי, בקיצור, המשחקים האלו אם אתם תיצרו ערנות. ערנו. עכשיו, תעשו לייק, סובסקרייב פה למטה, פה כאן, ממש פה כאן, אוקיי? לייק, שייר, סובסקרייב, קומנט, תגובה, תעקבו באינסטגרם, עומר המלך שלי אוהב אותו, אשטג אהוד גרוע. עומר תירגע. תעקבו אחרי עמוד פייסבוק שלי, שיפתחו להיות שנה כי אני קטין. ביי לבינתיים. עד כאן מפה לפאי.